חובב בלוז משעבה. נר נשמה. נכון, אוכל שעבר ניתוח לשינוי מין. זיווה עם ביצה. נכון, מנהל חפירות בירושלים. ג'קי לוי. נכון, מגלומן עם קליפה. עגוז מלך. נכון, משמשת את הסוליה לאכילת מרק. כף נעליים. נכון, תרגם את הסרט גשם של פלאפל. ניסים גרמה. נכון, נזיפה לווגינה. שטיפה אינטימית. נכון, ספינת מדבר אתיופית. גמל שלמה. נכון, איפה כוכב מאדים. כשהוא מתארח בצחוק מעבודה. נכון, תם הזמן. קוקויאמה פלטנר. אם תעשה לי פרצוף כזה בשנית, קוקויאמה פלטנר. אחטיף לך. קוקויאמה פלטנר. והנה הודעה לקהל צופנו, אחרינו לא ישודר השידור החוזר בשל מחלת אחד השחקנים. קוקויאמה פלטנר. נכון, שוב למקומך. בזה משתמש הקנגורו בהפסקות חשמל. פנסקיס. אי אפשר להעביר בו דירה. ארגז חול. נכון, מקווים שיום אחד הוא ישתחרר. דני דויטש. נכון, אוהבים לשתות אותם בשוק התקווה. ארנקים. נכון, מופיע על הגלובוס. אבק. נכון, אין היום ילד שלא גדל עליו. רטלין. נכון, משם שותה הסוס בקיץ. קולר. נכון, איפה למדה השיננית את המקצוע שלה? ברוסיה. נכון, נס שקורה כל חנוכה. יאיר בר זוהר מצליחה לשיר. נכון, תם הזמן. והנה הודעה לצופים. קוקויאמה פלטנר. לא, הערב לא תשודר מהדורת מבט עקב מחלת אחד הצופים. עמכם הסליחה. קוקויאמה פלטנר. מי היא קוקויאמה פלטנר? קוקויאמה פלטנר. שוב למקומך עודד, קוקויאמה שוב פלטנר. למקומך. לא לכיסא, למגדיאל, שוב למקומך. קוקויאמה פלטנר! גורם לרעידות אדמה. איציק כהן ברקדים עם כוכבים. נכון, כדורסל. במה משחקת מכבי תל אביב? ביורו. נכון, מה עושה יהודה היס בסוף כל ניתוח? נטילת ידיים. נכון, מכים אותה כשהיא לא מחזירה כסף. אתי אלון. לא, מכים אותה כשהיא לא מחזירה כסף. מכונת שתייה. נכון, ירק מאוכזב. מלפפון חמוץ. נכון, תיק עם רובה. תיק צד. נכון, בורי בקייטנה מבלה בריכת דגים. נכון, פעם הוא עבד אצל אסי דיין. הכבד. נכון, תם הזמן. ועד כאן מקבילית המוחות להפעם. לידיעת הימאים, במטוס זה לוקח פחות זמן. עודד, תבקש לומר עוד משהו? לא? לא? אולי לנקוב בשמה של איזו מישהי? לא, תודה. אם כך, נתראה כאן בשבוע... קוקויאמה פלטנר! נכון, קוקויאמה פלטנר! נכון, שוב למקומך. קוקויאמה, ואיפה לשבת? אני חושבת על שועל ערבות? תקום ולך בכיסא ליד שועל הערבות. למה עם המלמלה? זה חושף רגליים מאוד לא אסתטיות. We're on a mission from God. The Evening Show, תוכנית הערב, with שרון טייגר and ערן זרקוביץ'. כלי הנשק של פקיד. אקדח סיכות. נכון, הטלסקופ הומצא על ידי... השכן של בר רפאלי. נכון, ממה עושים סידור פרחים? משעמום. נכון, איפה התגלה הפניצילין? בארון תרופות באמבטיה. נכון, גיבור על חלשים. דוב נמלים. נכון, פושע שזכאי לחופשה שנתית. רוצח שכיר. נכון, סיסמת תנועת הצופים היא היה... נכון, כדי לגדל כותנה צריך... תאילנדי. נכון, לפי הפתגם, למי נותנים אגוזים? לעיוור ואומרים לו שזה עודף. נכון. רגע, מה קורה כאן? התחלפנו. נכון, תם הזמן, ענית נכונה על 5 שאלות. אתה ענית על 2. נכון, למי תרצה לתרום את הכסף? להקמת מקלט לילדים שאוספים קרשים. עד כאן מקבילית המוחות אב. שאלה ראשונה, כמה דקות לרשותך? 2. נכון, מה נוהגים לשים בתוך עוגיית מזל? מונוסודיום גלוטומט. נכון, מכונית הקרויה על שם חיה מהירה. מיצובישי לנסר. נכון, מי מטפל בסתימה של רופא שיניים? אינסטלטור. נכון, מנה את 12 השבטים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. נכון, שבוע הספר. על איזה ספר חותם רם אורן? ספר האורחים של
ספא גולן. נכון, חתולים נוהגים להתגודד ליד... דירות של רווקות. נכון, מהי הקידומת של באר שבע? לא, אני לא מגיע נכון, איזה תהליך בגוף של האישה מתרחש 9 חודשים? חזרה לגזרה אחרי הריון. נכון, על פי היהדות, מתי מדליקים נרות? כשגם תאורת חירום לא עובדת. נכון, תם הזמן. על כל תשובה נכונה תקבל מחבת טפלון. עצור! מחבת טפלון מסוכן לבריאות. בסדר. לרשותך 2 דקות מעכשיו. לאן שולחים את הילדים בחופש? חזרה לניגריה. נכון, בכדורגל מי עוצר את הכדורים? פליקס חלפון. נכון, נמצא בגני שעשועים ומקבלים ממנו סחרחורת. דילר. נכון, איך נמנעים מדוח חנייה? מורידים את הווישר. נכון, רואים אותם רק בפיגועים. ערוץ 1. נכון, תם אז מעכשיו. המילה האחרונה בספר מובי דיק. סוף. נכון, איך מונעים ריח זיעה? יורדים מהאוטובוס. נכון, זהה את השיר EMDGAAMCDS. חורשת האקליפטוס. נכון, טובה בהסרת אבן מקומקום. עוזרת בית. נכון, לשם נוסע הזוג מיד אחרי חתונתו. הביתה לספור את הצ'קים. נכון, מלחין אוסטרי חירש. הסולן של מודרן טוקינג. נכון, הולך על חבל. מתעבד שנגמרו לו הכדורים. נכון, מכיל 80% קופאין. נהג אוטובוס ב10 בבוקר. נכון, חי בתוך שריון ויש לו גב כחול. שריונר אחרי זובור. נכון, מרבץ המגנזיום הגדול בארץ. חניון בבת ים. נכון, תם הזמן. ונסיים בהודעה לעיתונות. אנא הפסיקו לשים לי את ישראל היום בתיבת הדואר או על מפתן דלתי. קוקויאמה פלטנר. נכון. עוד דבר מה? זהו. אז לך חזרה עכשיו למקום שלך. ככה? כן, עוד... חבל שאתה הולך שמאל שמאל ימין ימין, יותר חסכוני שמאל ימין. מה כתוב על הדיסק של אמיר פי גוטמן? תודה שתדלקת סונול. נכון, חי במים ומתרבה על החוף. מציל. נכון, יש לה רק עין אחת. דלת. נכון, 460 בגימטריה. אין לי מושג. נכון, בקיץ הם עוקצים, בעיקר ליד מקורות מים. מוכרי ארטיקים. נכון, יעיל בעצירת גזים. כיסא. נכון, מה מאפיין אדם שחולה באלצהיימר? לא זוכר. אם כן נעבור לשאלה הבאה. להקה פורצת דרך שרק 2 ממנה נותרו בחיים. הופה. נכון, נהג מונית שנרדם כל ערב עם יונית לוי. אבי חדד מהקסטל מנקר מול החדשות. נכון, תם עבד משמרת לילה, זו עייף. אבל תם הזמן. הנה הודעה מטעם רשות השידור. רוצים לשפר את הקליטה? צפו בתוכניות שלנו שלא מתוך שינה. קוקויאמה פלטנר. נכון. We're on a mission from God. The Evening Show, תוכנית הערב, with Sharon Tiger and Eran Zarakovich. נותנים אותם למי שאין לו שיניים. פיליפיני. נכון, יש 4 כאלה בשנה. חופשות לידה לאנסטסיה מיכאלי. נכון, 95, 96 ו-98 הם... השנים היחידות של האנסטסיה מיכאלי לא היה הריון. נכון, אפשר למצוא שם רק גבר אחד. ההופעה של חוליו איגלסיאס. נכון, מתעלמים ממנו בפיצוציות. אתיופי בתור. לא נכון, אשאל שוב, מתעלמים ממנו בפיצוציות. תאריך תפוגה של ממתקים. לא נכון, התשובה, השלט אסור למכור אלכוהול לקטינים. לשאלה הבאה, נמצא ליד המקלדת. קרם גוף. נכון, המילים הראשונות בספר המתכונים של האם המרעיבה. קחי חצי כוס אורז וזרקי אותה לפח. נכון, תם הזמן. עד כאן מקבילית המוחות. אפשר לחזור? כן, רגע, כבר אתן לך את המוזיקה, את האות לחזרה. אבל לפני זה, הודעה מטעם רשות השידור. הערב לא תשודר רצועת סרטי התעודה שלנו, הצופים מתבקשים להירדם בכוחות עצמם. קוקויאמה פלטנר. לזה חיכיתי, חזור למקומך, הנה האות. יש להם פרסומת ברדיו. נכון. נכון. עשה זאת במבטא איטלקי אבל. יש להם פרסומת ברדיו. מצוין, בוא ננסה לחכות את המקור. יש להם פרסומת ברדיו. איזה חמודה.